שלום, מיכאל דושינסקי, פרשת בהר בחוקותיי, פרשות בהר בחוקותיי, שבת מברכים, ראש חודש סיוון. אני קורא את הקטע הראשון, עלייתו של הכהן. וידבר אדוני אל משה, בהר סיני לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לאדוני שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, את ספיח קצירך לא תקצור, ואת עיני נזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה לך ולעבדך ולאמתך ולסחירך ולתושבך הגרים עמך ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, תשע וארבעים שנה, והעברת שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש, ביום הכיפורים, תעבירו שופר בכל ארציכם וקידשתם את שנת החמישים שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה יובל היא תהיה לכם ושבתם איש לאל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו יובל היא שנת החמישים שנה תהיה לכם לא תזרעו ולא תקצרו את ספיחיה ולא תבצרו את נזיריה כי יובל היא קודש תהיה לכם מן השדה תאכלו את תבואתה בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו, במספר שנים אחר היובל תקנה מאת עמיתך, במספר שני תבואות ימכור לך, לפי רוב השנים, תרבה מקנתו ולפי מאות השנים תמעית מקנתו כי מספר תבואות הוא מוכר לך ולא תונו איש את עמיתו ויראית מאלוהיך כי אני אדוני אלוהיכם ועשיתם את חוקותיי ואת משפטי תשמרו ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח.